אגב, השיר היחיד דוד שלא מתחבר לשום דבר מבחינת זה משהו ערבי כזה. אני אגיד לך משהו, זה מעניין, שני דברים מעניינים פה. אחד, זה מוזיקלית באמת. עוד סיבה שאנחנו מתחברים חזק לפוליטנים, זה שיש להם משהו מאוד ערבי באופי, וגם מבחינת הכבוד, וגם מבחינת היחס שלהם לרוח, והרבה דברים. וגם בגלל שהאזור הזה גם נכבש על ידי המורים, מה שנקרא המורים והסרצ'נים. אני חושב שנפולי, אגב, הייתה העיר שבהיסטוריה האנושית לא הייתה עיר שנכבשה כל כך הרבה בנקודה. בדיוק. אגב, כמו ישראל, אגב, כמו פלסטינה, כמו ירושלים. נכון. אין סוף כובשים, וזה עוד דבר שקושר אותנו. כל כך הרבה אנשים עברו כאן ושיחקו כל אחד משהו פה. זה כמו תינוק. שכל אחד השאיר משהו בנפולי, והתרבות הערבית שם חזקה מאוד. עכשיו, השיר הזה, תמוליית הנר, האופן